אני רוצה לאכול, לא אכלתי כמעט כלום. לא. רגע, אבל די, למה אתה לא מכין אותי? בוא נשים פה, רגע. רגע. פה. למה לקום? אבל אתה מצלם מזוויות שהן לא מחמיאות, ואין לי כוחות. מה היה? יש מצב אולי, אני לא יודעת, למה, אני לא בטיפו, אבל למה? ותראו את היפיופה פה. ספירה. תעשי פוזה שלנו. לא לעשות לי תמונות ככה לעשות לי אבל אל תגיד ש...